מזה אני לא יכול להיות. אם היה יותר זמן היה יכול להיות, אבל נקווה זה יספיק. תודה על העידוד, פימה. הכל יהיה בסדר, רק תזכור דבר אחד. אתה, יש לך כושר גופני גבל סלאסי. קילר אינסטינקט שלך טוב מאוד. הבנת? רק תתיש אותו. תתיש, תדע לספוק. תתיש, תתיש, תתיש אותו. קיבלנו קרב ארוך, זה 12 סיבובים, זה טוב בשבילך. אתה עושה קמבינציה, יצא. קמבינציה, יצא. והכי חשוב, הגנה. הגנה, הגנה, הגנה. אתה, יש לך מצח ראש בורס. אתה יודע לספוק. הבנת? גבל סלאסי. חבר'ה, עומדים לקרוא לכם. דורי. פימה, שם לך לידע כללי. איזה מהסרטים של רוקי הכי אהבת? אני אף פעם לא אהבתי רוקי. אני אהב קראטה קיד אחד. מיסטר מיאגי.